שלום, היום אני רוצה לדבר איתכם על מצלמה של סוני, סוני FS700. ה-FS700 למעשה מחליפה את הדגם הקודם, את ה-FS100. יש כמה הבדלים בין ה-FS100 ל-FS700. הבדל ראשון, פילטר ND מובנה, שיש רק ב-FS700 ולא היה ב-FS100. הבדל שני, למצלמה יש יציאת SDI, ב-FS100 הייתה יציאת HDMI בלבד, במצלמה הזאת יש גם SDI וגם HDMI. וההבדל השלישי והעיקרי והכי חשוב הוא הסלו מושן. אני חושב שאין אף מצלמה בסדר גודל מחירים האלה שיודעת לצלם פריים רייט כזה גבוה. המצלמה הזאת יכולה לצלם עד 200 פריים לשנייה ב-HD מלא, וניתן אפילו לצלם עד 800 פריים לשנייה, לא ב-HD, ב-800 על 400 פיקסלים. יש כמה מגבלות שצריך להכיר כשמצלמים סלו מושן. המגבלה הראשונה היא האורך של השוט. כל פעם שמצלמים סלו מושן אפשר לצלם עד 10 שניות שוט. 10 שניות נשמע מעט, אבל זה לא מעט, כי כשמצלמים 10 שניות ב-200 פריים, זה יוצא בעצם פי 8. 10 שניות כפול 8 זה 80 שניות, שזה דקה וחצי. זה הרבה. מגבלה שנייה שצריך להכיר זה הבאפרינג. כל פעם שאנחנו עושים קאט, המצלמה עכשיו עושה איזשהו תהליך של באפר. זאת אומרת שאי אפשר לצלם, לעשות קאט ומיד לצלם שוב. ברגע שעושים קאט, צריך לחכות בערך 20 שניות, שהמצלמה תגמור לעשות את הבאפרינג, ואז אפשר לצלם שוב. יש אופציה נוספת במצלמה שכדאי להכיר. יש Start Trigger, End Trigger ו-Half Trigger. מה זה אומר? Start Trigger זה אומר שברגע שלחצנו רקורד, המצלמה מקליטה את מה שקורה כרגע מולה. End Trigger זה פעולה אחרת. זה אומר שהמצלמה עושה כל הזמן איזשהו Buffering, וברגע שלחצנו רקורד, המצלמה מקליטה את ה-10 שניות אחורה שהיו. למה זה טוב? נאמר ואנחנו רוצים לצלם פיצוץ. ואנחנו לא יודעים מתי יגיע הפיצוץ הזה. אנחנו יושבים ומחכים ומחכים, ופתאום הגיע הפיצוץ. לחצנו רקורד, המצלמה מקליטה את כל 10 שניות שהיו מאחורה. אופציה שלישית, Half Trigger. ב-Half Trigger המצלמה מקליטה 4.5 שניות אחורה ו-4.5 שניות קדימה. זאת הייתה סקירה קצרה על הסוני FS700, מקווה שנהנתם. כל שאלה אתם מוזמנים להתקשר, לכתוב לנו מייל, לכתוב הערות מתחת לסרטון. נשמח לתת לכם שירות.